ברוכים השבים לסדנת הכדרות. בואו ניקח את היכולות שלנו לשלב הבא. נסתיר לעת עתה את כל מה שמסיח את הדעת, ונעבור לסוליד ויו לנוחות אולטימטיבית. הקדים הבאים מורכבים יותר. עכשיו נזדקק ליותר מזווית אחת ברפרנס שלנו. יש לנו כאן פרונט, סייד ואפילו טופ. בשביל ליצור את הקדים האלה, נצטרך להכיר פקודות שלא ניתן למצוא בטולבר בצד, הן נמצאות בתפריטים למעלה. וכמובן שיש להם קיצורים. למה הן פקודות חשובות כל כך? בואו תראו. נקפוץ ל-Edit Mode בזריזות, נשתמש בכלים שלמדנו וליצור ידית לפי הרפרנס. אני אעבור למצב של Face Select, אני אבחר את הפייסים האלה שנמצאים פחות או יותר במיקום של הידית, נשתמש ב-Insert Face כדי להצר פה את האזור, ונשתמש ב-Extrude. הפעם אני לא אשתמש ב-Extrude מהכיווניות של הפייסים, אלא יעביר אותו למצב של כיווניות של העולם. ונחלץ את הפייסים האלה על ציר ה-X. נשתמש בלופ קאט, 1, 2. אני אמחק את הפייסים. הופה, כבר יש לנו כאן בעיה. איך נחבר בין הצדדים השונים של הידית? אז נכיר היום 4 פקודות חשובות. הפקודה הראשונה שתשלים את הידית היא Fill, שנותנת לנו סגירת פייסים בין אג'ים. אם נרצה ליצור בין שני ורטקסים או אג'ים פייס, נבחר את האג'ים, והפקודה נמצאת בתפריט ורטקס, והיא נקראת New Edge or Face from Vertices. שם ארוך להחריד, הקיצור לעומתו הוא F במקלדת. ותראו שמיד נוצר לי פה Face. בואו נבחר גם את האג'ים האלה, F, אלה, F. יפה מאוד, יש לנו כבר ידית. בואו נדייק אותה לפי הרפרנס שלנו. Good enough, או שלא. יפה, ונשארנו גם הצד השני. בואו נסתיר רגע את הרפרנסים שלא יפריעו לנו. הפקודה השנייה היא Bridge Edge Loops, פקודה חשובה של סגירת שני לופים עם מספר שווה של אג'ים. במקום למחוק את שני הפייסים האלה ולעבור ולחבר פייס-פייס, כשאני בוחר את שני הפייסים האלה, תחת תפריט Edge יש לי את Bridge Edge Loops. והוא מקשר בין שני החלקים האלה וכבר מחק גם את הפייסים שהיו שם. עוד אני יכול פה ב-Adjust Last Operation להוסיף כל מיני דברים, למשל את מספר החלוקות, לשנות את האינטרפולציה שלו שתהיה יותר זורמת עם הכיווניות של הידית, ואנחנו יכולים להשלים את המשימה בצורה הרבה יותר פשוטה. למען האמת, הכלי הזה יכול לעשות דברים מדהימים. לדוגמה, הייתי יכול לתפוס את כל האזור הזה, לחלץ אותו, לבחור את פייסים כאן, להשתמש ב-inner faces ולהכניס קצת פנימה, ואפילו מכאן הייתי יכול להשתמש ב-bridge edge loops, ותראו באיזה מהירות קיבלתי את ההשלמה בין האזור הזה לאזור השני, בצורה מאוד קלה ומהירה. אבל מה אם עשיתי טעות וברפרנס שלי אין ידית כזאתי? אז בואו נכיר כלי גם חשוב, אני הולך למחוק את כל הדבר הזה, ונשארתי פה עם חור שכזה, בור. אז אנחנו יודעים שיש את הפיל, שאנחנו יכולים להשלים אותם אחד אחד עכשיו, אבל יש לנו גם משהו אחר. יותר יעיל. נחזיק את Alt כדי לתפוס את כל הלופ הזה, זוכרים שלמדנו איך מהר לבחור לופ, ונלך לתפריט Face, יש לנו את Grid Fill, והוא יודע להשלים את האזור שחסר. הוא כלי כל כך יעיל שהוא יכול להשלים כמות מאוד גדולה של אינפורמציה חסרה, כל עוד היא יחסית פשוטה. גם כאן, ברגע שהשתמשנו בכלי של ה-Fill Grid, אנחנו יכולים עוד ב-Adjust Last Operation לשנות איך בדיוק היינו רוצים שהוא ימלא את הגריד הזה. אחרון חביב וחשוב מעין כמותו הוא ה-Merge, איחוד של ורטקסים זה לזה. הוא נמצא בתפריט Mesh Merge, או הקיצור M במקלדת. אנחנו יכולים לאחד שני ורטקסים למרכז ביניהם, אנחנו יכולים
לאחד אל הראשון שבחרנו, או אל האחרון שבחרנו, אבל האופציה הכי יעילה שיכולה לפתור המון בעיות בתהליך המידול היא Merge by Distance. בואו נראה לכם דוגמה הכי נפוצה. תפסתי את הלופ פה למעלה והלכתי לכלי ה-Extrude ועשיתי Extrude כלפי מעלה. ובשלב הזה אנחנו כבר יודעים שכשאנחנו עורכים, אם אנחנו לוחצים על כפתור ימיני בעכבר או על Escape במקלדת, אנחנו מבטלים את אותה הפעולה. עכשיו נדמה שהכל בסדר וביטלנו את האקסטרוד. אבל בפועל, אם נזיז את הוורטקס הזה, אתם תראו שבעצם יש פה ורטקסים שיושבים בדיוק אחד על השני. אנחנו לא רואים את זה, אבל מה שקרה זה שעשינו אקסטרוד, לחצנו כפתור ימיני כדי לבטל, אבל לא ביטלנו את האקסטרוד. ביטלנו בעצם את ההזזה של הוורטקסים אחרי האקסטרוד. כמובן שיכולנו גם לעשות undo, אבל תכירו את המצב הזה. אם אני אתפוס עכשיו את הכל ב-Select All או פשוט A במקלדת, ואני אלך לתפריט ה-Merge על M במקלדת, ונבחר באופציה היעילה שדיברנו עליה, by Distance, תראו שעכשיו הוא רושם למטה Removed 12 Vertices. בעצם כל ורטקס שהיה מאוד מאוד קרוב אחד לשני, הוא חד. כאן ב-Adjust Last Operation אנחנו יכולים להחליט מאיזה מרחק הוא יתחיל לאחד את הוורטקסים. אם נתחיל להעלות את הבאפר הזה, אז דברים יתחילו להתחבר יותר ויותר עד שנסיים עם כלום. ככל שנוריד את זה, אז הם יצטרכו להיות קרובים יותר אחד לשני כדי להתחבר. יפה מאוד, למדתם את הכלים הכי חשובים במידול שלא נמצאים כאן בתפריטים האלה, אלא נמצאים למעלה בתפריטים שמשתנים כמובן כשאנחנו במצב Edit Mode, ויש לנו כאן פקודות כאלה ואחרות שכדאי לכם מאוד מאוד להכיר, וראיתם עד כמה זה מהותי להכיר את הפקודות האלה. ומאוד אתם מקצוענים, יש לכם כאן עוד רפרנסים עם קדים מתקדמים יותר, ואנחנו מזכירים ככל שאתם תתרגלו יותר, ככה אתם תהיו טובים יותר. נתראה בשיעור הבא.